אחרי שהגדרתי את היעד ההתנהגותי היומי שלי, אני יכול לעבור לשלב השביעי. בשלב השביעי, אני פשוט מאוד חושב מה עלול להשתבש ואיך אני מתכוון להתמודד עם זה. זה השלב שבו אני חושב על כל הדברים שיכולים למנוע ממני להשיג את היעד ההתנהגותי שלי. לדוגמה, הסביבה יכולה להפריע לי ולהוציא אותי מריכוז, לכן אני חייב לוודא שאני עובד בסביבה שקטה, נטולת הפרעות לחלוטין. ידעתי גם למשל שיכול להיות מצב שלא תהיה לי השראה לכתוב. עכשיו אני לא מאמין באמת בהשראה, אני מאמין שאם אתה יושב מול המחשב ואתה פשוט מתחיל לכתוב וההשראה מגיעה מעצמה, אבל ידעתי שבכל מקרה אם פתאום המילים לא יתחברו לי בסדר הנכון או לא ייראה לי מה שכתבתי, אני פשוט אמחוק ואתחיל מחדש כמה שאני אצטרך, ועדיין בסופו של היום הזה יהיו לי 5 פרקים. ידעתי גם למשל שבאחד הימים במהלך השבוע הזה שהגדרתי לעצמי, יש לי פגישה שאני לא רוצה לדחות. ידעתי שהיא הולכת לגזול לי מאותו יום 3 שעות עבודה, ולכן אמרתי לעצמי שלא משנה מה יקרה בכל מחיר, אני הולך לכתוב את 5 הפרקים שלי באותו היום, גם אם זה אומר שאני לא אלך לישון באותו הלילה. גם ידעתי שבמסגרת השבוע שהגדרתי לעצמי, יש את יום שבת. ואני בן אדם מסורתי שומר שבת, כך שאני לא יכול לכתוב ביום שבת, מה שאומר שהייתי צריך להבין מראש שביום שישי אני צריך לכתוב יותר מ5 פרקים, לפחות 6-7, כדי להגיע למצב שביום שבת אני כותב פחות, כדי שאני אספיק באמת עד חצות לצורך העניין לסיים את הספר שלי, כי זה היום האחרון בשבוע ואני חייב לעמוד במילה שלי. וזה בדיוק מה שעשיתי. ביום חמישי, לשמחתי, לא הייתי צריך להימנע משינה לחלוטין. סיימתי ב-2 לפנות בוקר את 5 הפרקים שלי. ביום שישי הצלחתי לכתוב 6.5 פרקים, כך שבמוצא שצלחתי לכתוב 3.5 פרקים שהשלימו לי יחד ל-10, ובעצם סיימתי את הספר עד מוצא בחצות, שבוע בדיוק אחרי שקיבלתי את ההחלטה.